אז החוק מחייב להדריך את העובדים אחת לשנה בנושא נגישות. נשמע מסובך? בואו נעשה פגישה, או שנלך למנכ״ל, או אולי בכלל כדאי שנפנה לנאסה. ואפשר גם ללכת על משהו פשוט. לומדות הנגישות מבית תבונה ונגישות טכנולוגיות. מדי שנה תשלח לכל עובד הודעה למחשב או לטלפון החכם. לחיצה על הקישור והופ! סרטון אנימציה קצר וחמוד. העובד צופה, לומד, נהנה, עונה על מספר שאלות, וזהו. פשוט. ואתם, כל מה שנותר לכם הוא לשבת במשרד ולצפות בנתוני הביצוע. תוכלו לדעת מי מהעובדים ביצע ואיזה ציון קיבל. הכל מתועד על פי דרישות החוק. פשוט. לומדות הנגישות נכתבות על ידי צוות מקצועי ומנוסה של מורשים לנגישות השירות ומומחים בתחום ההדרכה והשירות הנגיש. או כמו שאומרים אצלנו, הבנתי שפשוט. נשמע מעניין? אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר.